תיתם הפלפל החריף. תיתם, תיתם, מה אתה מפחד? תאהב את זה. That's pretty good. תחזיק מעמד. Oh, no. קח מגבת. לשטוף את הפה. תצרח. תכף שתהיה משהו ממקום. אוהבים שכולם עושים בדיוק מה שאתם אומרים? במיוחד בשבילכם, השלט הקולי של יס. עכשיו עם מאות פעולות קוליות חדשות. פשוט תגידו והוא יעשה. עבור לפרק הבא, חזור להתחלה, עבור ערוץ, תמליץ לי על סרט, נגן מוזיקה, עצור לרגע ועוד המון פעולות נוספות. השלט הקולי של יס, רק לי ועלי מניר יס אולטרה. עדיין אין לכם יס אולטרה? התקשרו עכשיו, כוכבית 2080 או באתר.